אני מצלם הרבה שנים, לא במצלמה מיוחדת, לא במצלמה שרופא שיניים יכול לקנות אולי, מצלמה רגילה, כל הצילומים על אוטומט, לא עם מהירויות וכדומה, ולא עם העמדה של האנשים. רוב התמונות הן צילום, משהו שאני רואה בעיניים, אני ממליץ לכולכם לצלם, כי אתה רואה דברים נוספים מעבר לדברים שישנם בטיול, יש לך הסתכלות נוספת על דברים, ואתה רואה דברים שלא היית רואה אם לא היית מחפש את התמונה. נורא כיף, יש פה כמה בנות מהבית ספר יסודי שלא נפגשנו 40 שנה, מאוד מרגש להיפגש עוד הפעם. יש פה איזושהי סגירת מעגל, אנחנו יושבים על האזור של מגרש הכדורגל של מכבי שהיה פעם. אבא שלי זיכרונו לברכה היה ממקימי קבוצת הכדורגל של מכבי פתח תקווה, ועקב סכסוך על נעלי כדורגל שהם לא קיבלו, נעלי התעמלות שהם לא קיבלו, עוד שחקן הלכו להקים את הפועל פתח תקווה והקימו מעבר לכביש את הפועל פתח תקווה, והוא היה שחקן נבחר פה בפתח תקווה. אז יש פה איזושהי סגירת מעגל שעל המקום הזה, שהוא התחיל את הספורט שלו, יש כאן היום את התערוכה. תודה לכל האנשים, האורחים שלי וגם של אחרים שהגיעו, שיהיה לנו המשך ערב נעים. תודה רבה. תודה לנילי על העבודה המקסימה ולדורון על ההכנה המצוין של התמונות, ולציקה על התלייה. את כל התודות גם נגיד אחרי זה, אבל